שמרנו לסוף הפריגם את החידושים וההמצאות שלנו לעונה זו. תכף תראו את בוני גינצבורג בפינה טקטית ש... עזבו, עזבו, עוד מעט תראו. ועכשיו קבלו את היורשת של פינתנו המנוחה בראש של הפינה החדשה שלנו. קבלו את הפאזל. הפאזל. החלק הראשון של הפאזל נחשף לעולם ב-4 בינואר 1990. וכבר מהרגע הראשון היה ברור, לבלונד יש חיבור טבעי עם הרשת. הוא גדל והתחנך כמזרחי מדוכא, הרחק מהקונצנזוס האשכנזי. אבל הרי הוא ידע לפני כולם, יום יבוא ואף חומה לא תעמוד בפניו. עוד לא הספיק לרמות שהוא בגיר והופ, מצא עצמו על הבימה המרכזית. כי הרי לא צריך יותר מכמה קאברים כדי להעניק בידור זו להמונים. ערב טוב, קיסריה! וזה שנים שהוא, אשתו ועכשיו גם הילד הטרי גרים במיורקה. לא מזמן הוא החליט, ספרד תהיה הבית שלי לשנים הקרובות. פול סקולס כינה אותו קשר ברמה עולמית. יואן קרויף אמר עליו, הוא עושה הכל נכון, רואה הכל מושלם. אז אם הוא נולד ב-4 בינואר 1990, בצד המזרחי של החומה, על האלבמה בגיל 17, השתקע בספרד וזכה לפרגון מההולנדי המעופף, זה יכול להיות רק הפאזל של טוני קרוס.